אוי, לא, אני אימפוסטר פאקינג עם חורחיף הדיסלקט. נו מה, רק התחלנו את המשחק. זה שקרני, הוא האימפוסטר. מה יש לך? תגיד לי, אתה מטומטם? איך אתה יודע? השם שלו באדום. די, חלאס, הנה על רבאק, אני לא יכול יותר עם חורחיף, אני שונא אותו. אבל שקרני, אתה לא יודע לשחק. חורחיף, המטרה לרצוח יא חתיכת דגנרט. איזה דבא, אני לא יכול. אבל שקרני, אתה לא יודע לשחק. תגיד לי, מקראת לך הגוף? עוד פעם אחת. אתה לא יודע לשחק. זהו, אני שובר אותך. אתה לא יודע לשחק. די, חלאס. אני עובר לפול גייז. די כבר שקרני, פשוט תתעלם ממנו. תגידו, אתם חושבים שבפול גייז יש מלא הומואים? די כבר חורחיף, אני... שקרני, אם אתה לא יודע להשתלט על עצמך, אני מציע שתלך ללובי אחר. אתה יודע מה? פעם ראשונה שגבי באמת צודק. אני הולך ללובי פי 8 יותר טוב מהלובי המטומטם הזה. כל אחד פה יותר סתום מהשני. היי, אני פלולה. אני אשמח לשחק איתכם כי אני מאוד פיישנית. שקרני! מה אתה רוצה? אתה הולך ללובי אחר או נשאר? כן, החלטתי שאני אשאר. נראה לי הוא נדלק על פלולה. שקרני, אתה בר מינן? אתה אסור לך להיכנס לבית כנסת? אז היי, אני שקרני את באה לי פה הרבה? סליחה, אבל אני קצת עושה פה משימה כרגע. כן, סליחה. את רוצה לעשות משימות ביחד? לא תודה. שקרני, אתה חייב להיות מתוחכם, מצחיק, תן משפט פתיחה טוב, לא אלה שאתה קורא ביו-יו. תגידי, פלולה, אתה אימפוסטר? כי את נכנסת לבן של הלב שלי. תגיד לי, נדפקת? מטומטם. מי עשה רפורט? אני ראיתי את הגופה של נובי התכלת בקפיטריה. נו, מה חדש? רגע, איפה חורחיף? אז מה מצביעים? מה עושים? ומי אתה? אני צוקי הבלש. למה נופלים עלינו רק המטומטמים? טוב חברים, אני יודע שאתם לא מכירים אותי, אני צוקי הבלש. אני אקח את העניינים לידיים. בואו נעשה דבר כזה, תעשו סקיפ ונתחלק לצוותים, בסדר? כל אחד ילך עם אחד מאיתנו, אל תנסו לעשות שטויות. בהצלחה. טוב, ביפ, בגלל שאנחנו ביחד וזה, ואני מאמין שביחד נצליח לעשות את המשימות, איפה אתה רוצה להתחיל? יופי, נהדר. איזה כיף שאתה ואני ביחד, פשוט נהדר. אל תיתן לי את המבט הזה. תגיד, צוקי, כן אחי, מאיפה אתה בארץ? אני מירוחם. רגע, מה? איך אתה באמונגס? אין בירוחם קליטה. לא מצחיק. רגע, למה שאלת? כי רציתי לדעת אם אתה מהמגזר. איזה מגזר? אתה יודע, לא, אני לא. אבא שלי בדואי. ואז אתה אומר שלי אין קליטה? עכשיו הבנתי למה יש לך שבירות קול של עז. די כבר, שקרני, אתה מטריד אותי. אני מצטער פלולה, אבל אני אוהב... שיט. מה זה? זה הריאקטור, אבל יותר גרוע. חורחיף הולך לשיר. הוא תמיד שם באזעקות. חורחיף הולך לשיר? יואו, המונגס, הנה עוד שיר חופר.
החורף הם מסוכנים ובנער. זה לא סתם עוד בית כנסת, זה שיר לשיר במרפסת. זה לא סתם, זה לא סתם. אני חשדני מהמונגס, הפעם זה לא הכחול הוא לא סס, משהו פה מסריח מאוד. כן, חלילה תקע פה נוד. חד וחלילה וחד ודואור, אני תמיד מסתכל מאחור, חלילה מסריח את הקטנות. זה לא סתם, לא סתם עוד, כולם משחקים ביחד, כולנו קרומת חיים בפחד. זה לא סתם עוד, לא סתם עוד, זה לא סתם עוד, זה לא סתם עוד שיר, זה לא סתם עוד צליל. אז בוא קדימה, תיקח נשימה, זה סימן, יאללה מונגס, המונגס, יאללה מסיבה. המונגס, מי הרוצח המונגס? חלילה חשדני? לא נראה לי שזה שקרני. כולם קוראים לי שקרני, כי כשאני פוסטר אני די דומיננטי. שקרני בבקשה תירגע. לך פוגע בי המשוגע. למה פעם של בכנסת אני מאוחר? אז יאללה חבר'ה, בואו נרקוד, יאללה אח שלי, תן לי עוד. כולם משחקים ביחד, כולנו קרומת חיים בפחד. שזה לא סתם עוד, זה לא סתם עוד, זה לא סתם עוד. זה לא סתם עוד שיר, זה לא סתם עוד צליל. אז בוא קדימה, תיקח נשימה, זה סימן, יאללה מונגס, המונגס, יאללה מסיבה. מה יש לכם? באמא שלי אתם חבורה של מטומטמים. יואו, איזה כלב חמוד. מהיום אני קורא לך חבוגצת, נכון? חבוגצת! תגיד, אתה שמעת על המפה של בית כנסת באמונגס? אז שים לב לסיפור, 10 אנשים באים למניין בבית כנסת, אבל רק אחד ערבי, וכל זה בבית כנסת. טוב חברים, אנחנו 4 אנשים ויש לי פוסטר אחד. כולם מתו. זה עם פוסטר ממש טוב. אפילו ביפ, השחקן הכי טוב, נרצח. האם זה מישהו יותר טוב מביפ? פלולה הייתה איתי כל המשחק. חורף מטומטם מדי. צוקי, הוא היה עם חלילה. צוקי, איפה היית? אתה זה שעשה את הרפורט. אני ראיתי את חשדני מת בנביגיישן. ריקודים סלונים בנביגיישן? שום את הפה! איפה חלילה היה? הוא היה איתי כל הזמן, אבל אני לא יודע, הוא הלך לרגע. לרגע הלך, אה? כן, הוא גם יצא מוונט. רגע, מה? חורף, הוא יצא מוונט? מה? זה לא אני! נשבע לכם, זה לא אני! מה? אבל... כן, הוא גם יצא מוונט. חורף, מה לעזאזל? ככה משחקים, אתה פשוט לא יודע לשחק. איך לא שיחקת איתי ככה בהתחלה? אתה לא יודע לשחק. אני לא יכול, אני לא יכול. וואו, חורף. אתה פשוט כזה תותח ומדהים. איכסה, שיקסה, צפוי. חורף, חלאס. איך אתה מתנהג לבחורה כזאתי? שקרני, אתה מטומטם, זאת לא בחורה. רגע, מה? בום! מה קורה אנשים? כאן רואים מרועי פאי אקספלוז'ן, ולפני הכל אני רוצה להגיד תודה